שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת נשוא. בפרשה מספר נושאים: עבודת הלוויים במשכן, פרשת סוטה, פרשת נזיר, ברכת כהנים וכמובן קורבנות הנשיאים. למעשה כל מחנך מתלבט היכן לשים את הדגש בחינוך. האם להתמקד בסור מרע או להתמקד בעשה טוב. מצד אחד יש להסיר את הרע לפני שהם מתחילים לטפל בטוב. מצד שני, אם נחזק את הטוב, אולי הרע יחלש עד שיעלם. כל הורה מתלבט בדילמה זו. לפעמים הילד מרעיש, עושה שטויות. השאלה אם לצעוק עליו, להעניש אותו, כל פעם להעיר לו שעושה דבר כזה, או שאולי אפשר לפעול בצורה אחרת. בואו ניקח לדוגמה, אבא שנעדר מהבית, הולך לעבודה כ10 שעות, חוזר ב5 אחר הצהריים. אולי הוא קצת עייף, אולי קצת רעב, זה נורמלי. הבן שלו בן 4 מקבל אותו בשמחה. איזה כיף, אבא הגיע, איזה יופי. ואז האבא מתיישב, רוצה לנוח, פתאום הבן קצת מפריע, הוא באמצע המשחקים שלו. יכול להיות שהוא מרעיש, יכול להיות שהוא מפריע, יכול להיות שהוא עושה שטויות. אם אבא כל הזמן יעיר לו, אל תרעיש, אל תתנהג ככה, אל תקפוץ שם, ואולי אפילו יעניש אותו, וכך זה יחזור על עצמו, אז יכול להיות שהבן יגיד, אני לא שמח שאבא מגיע, כי הוא רק מעיר לי, ולפעמים הוא אפילו מעניש אותי. וככה האב הפסיד את הבן. מצד שני, אם האב יודע, זה נורמלי שילדים שובבים קצת, יבוא יגיד לו, בוא בני, בוא תספר לי מה למדת היום, מי הם החברים שלך, עם מי שיחקת, אולי בוא נשחק ביחד. אז יכול להיות שהבן יחכה לאבא כל יום, כיוון שכיף להיות עם האבא. נכון, זה לא קל אחרי 10 שעות עבודה או 8 שעות עבודה, לבוא ולהתחיל לשחק עם הילד. אבל מי אמר שקל לגדל ילדים? בפרשת השבוע אנחנו רואים שיש לנו 2 נושאים מרכזיים, פרשת סוטה ופרשת נזיר. פרשת סוטה היא בבחינת סור מרע, ופרשת נזיר בבחינת עשה טוב. סוטה זו אישה שבעלה חושד בה שהיא לא שמרה לו נאמנות כראוי, לכן הוא לוקח אותה למקדש, שתשתה מן המים המערערים, שיבדקו אותה וכו'. פרשת נזיר, נזיר זה אדם שבעצם רוצה לנהוג בקדושה יתרה. מותר לו, אבל הוא אומר, אני מעדיף שלא. מותר לו לשתות יין, אני מעדיף שלא לשתות יין וכן הלאה. התורה הקדימה את פרשת סוטה לפרשת נזיר. לכאורה, התורה הכריעה בדילמה שלנו, שקודם כל סור מרע, ואחרי כן עשה טוב. אך מה לעשות שרבי יהודה הנשיא, רבי, שערך את המשניות, את התורה שבעל פה, בסדר נשים, הוא הפך את הכל. הוא הקדים את פרשת נזיר לפרשת סוטה. בבחינת עשה טוב ואחרי כן סור מרע. מדוע? מדוע רבי הפך את הסדר שהתורה קבעה? אומרים, אחרי שרבי יהודה הנשיא ראה שבית המקדש הראשון חרב בגלל 3 האיסורים החמורים, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, וראה שחורבן בית שני היה בגלל שנאת חינם, אמר, אנחנו חייבים להתמקד בטוב ולא ברע. אנחנו קודם כל נחזק אחד את השני, נפרגן לו, נגיד לו כל הכבוד, איזה יופי. וממילא כשאדם ששומע שכולם אוהבים אותו ושמחים בו ומחזקים אותו, הוא בעצמו ייזהר ולא יעשה את אותם דברים רעים. הוא יהווה מסננת של עצמו שסור מרע. כי אם נמשיך להעיר אחד לשני על כל דבר שהם עושים, אנחנו כנראה לעולם לא נגיע לעשה טוב. לכן עדיף להתמקד בעשה טוב, וממילא הסור מרע יחלש. איזה מסר נתן לנו רבי יהודה הנשיא. מסר עצום בתור הורים, בתור מחנכים, בתור מורים. קודם כל נתמקד בטוב. נחזק את הילדים, נחזק את עצמנו, נחזק את החברה.
וממילא הרע יסור מתוכנו. שבת שלום ומבורך.